ובכן, אנחנו נראה עכשיו את התרגילים שהם מבצעים בדרך כלל כדי להשיג את ההישגים המיוחדים שלהם, וכמובן את התרגילים של הנוסן הם יצטרכו לתרגל הרבה כדי לסגל אותם כתרגילי קרב נוספים. בואו נראה את התרגילי קרב שלהם במסגרת של רנדורי. ג'ימה. ובכן, שי התחיל לבצע תרגיל נגד. יעל מבצעת שילוב של מעבר בין טכניקה אחת לטכניקה שנייה. את כל הטכניקות הם מבצעים תוך כדי תנועה. המגמה בג'ודו היא לנצל את כוחו של היריב ולהשיג אותו במצב שבו הוא מפר את שיווי המשקל. ובכן, היא מסיימת בבריח כאן על היד. אנחנו ממשיכים לראות את התרגילים שלהם. כאן הוא מבצע שילוב של תרגיל רגל לתרגיל רגל נוסף. תכף הם יסיימו בתרגיל שנקרא תומו אנגה. מיד אתם תראו תכף. יעל, תומו אנגה. עכשיו. עכשיו הסיום. והנה תרגיל הסיום.